אנחנו י"ב אלול, זה יום ההילולה של בעל אהבת חיים, רחם מנחם מנשה. אני פשוט אמר ורחמים. הפחח קראו לו, הוא באמת היה פחח. ושמעתי פעם מאבא עליו שאמר שהוא היה אחד מלמדובב צדיקים, אם לא הראשון שלהם. אז היינו צריכים לקרוא את החנון היום. נכון. ומה היה המעלה שלו? אז למרות שהיה אדם פשוט, פחח וכו', אמי חכם גדול, וחכם יהודה צדקה עליה בשלום, זה שהיה ראש ישיבת פורת יוסף, וזכה להעמיד לא רק תלמידים הרבה, אלא ראשי ישיבות רבים היו תלמידיו, הוא לקח אותו שלמד בישיבה. אמר לו, אני פחח, מה אני אלמד בישיבה? אמר, אני יודע מה אתה, תבוא תלמד. וכמו רב עליה בשלום היה אומר עליו שהוא זה ש... חינך אותו, את כל הרבנים בישיבה, מי שלמד, חמי של רבי שאול, הרב עובדיה יוסף, הרב חיים זלדה לוי, רבי אברהם אבו רביה, כל מי שלמד אז בישיבה, לימד אותם את החשיבות של להפיץ תורה בעם ישראל. כמה זה חשוב, לא רק ללמוד, אלא גם ללמד. לא רק שאכפת לך מהעולם הבא שלך, להגדיר תורה ולהאדיר, אלא גם שיהיה אכפת לך מהעולם הבא של אנשים אחרים. והם היו הולכים ומסתובבים, אז היה מחנות של עולים, והיו מסתובבים בתוכם, גם לפעמים חושבים מכות, ידוע מה שהיה. מי שחינך אותם לאכפתיות הזאת, הוא אומר, זה היה פחח, ובאמת הוא זכה לסגולות עצומות של ממש, טרם יקראו ואני אענה, עוד הם מדברים ואני אשמע. הרבה סיפורים על אבא, על אבא שלום, על כוח התפילה שלו, אז אחד מרבותיו בכוח של תפילה זה היה פחח. הוא לימד אותו את כוח, את הכוח המיוחד של תפילה, את הכוח המיוחד של עם ישראל. אחד הדברים המיוחדים שהיה לו, הוא היה יודע להתפלל גם למען עם ישראל, שצרות, תקופת הבריטים וכו'. הוא היה אוסף את ילדי ירושלים, מסתובב איתם בחוצת ירושלים של פעם, לא של היום, ומעורר אותם לתפילה, והתפילות שלו היו עושות הרבה ישועות, הרבה ישועות. אז עליו נאמר מה שנאמר, מה שאמרתי בתחילה, היום ההילולה שלו, זכה באמת, והספרים שלו התקבלו בכל עם ישראל. זה אהבת חיים, הספר הזה מוכר ומפורסם. אני אפילו לא יודעתי כמה מוכר, פעם הייתי במוסקבה, הרב לעזר הזמין אותי לסיור שם בקהילות. הייתי זאת של אחד יהודי, דויץ' קוראים לו, גם כן יהודי חשוב. אני רואה שולחן שבת, על השולחן אהבת חיים. אני אומר לו, רב דויץ', מה לך ולאהבת חיים? אמרו לי, אנחנו לא זזים בלי הספר. זה ספר שחיזק הרבה אנשים. אספר לכם סיפור אחד מבעל אהבת חיים. זה סיפור שהוא בעצמו סיפור. הוא היה רגיל, הוא עלה מטורקיה, והיה רגיל לדבר לדינו. ספרדית של ספרדית. וכשהוא עלה לארץ, אז הוא רואה שהיה חילול גדול בירושלים. מה עשה? אסף הרבה אנשים, אמר, יש לי לספר לכם סיפורים. בואו, שבת אחרי הצהר, לספר לכם סיפורים. היו מגיעים הרבה אנשים, יושבים, אוכלים, שותים, ומעשנים, שבת, רוצים עונג שבת. לא אמר להם מילה. אחרי שבת, שתיים, שלוש, אמר להם, תקשיבו. יש לי בשבילכם עצה. אתם ממילא בסוף הסיגריה, גמרת את הסיגריה, נכון? למה לך לחבוד אותה? תניח אותה, צריך בן לבד. הרווחת, עבירה אחת שלא עשית אותה. אמרו לו, וואלה, זה רב מתקדם. הוא לא אמר לו, אל תעשנו, הוא רק אומר, אל תחבו. כבוד הרב, לכבודך, נעשה את המאמץ הקטן הזה. היו מעשנים, בסוף, כל אחד, מניח את הסיגריה ולא מיישן. כל אחד לבד מבין מה זה עשה. בן אדם מתחיל מצווה קטנה, מצווה, לא עוד מצווה. אז עבר איזה זמן, הם מעשנים פחות סיגריה. עבר עוד קצת זמן, אולי בשיעור לא נעשן. עבר עוד קצת זמן, בן אדם עושה קידוש. השיעור הזה המשיך עשרות שנים עד שהוא כבר זקן. עד שהוא... נהיה זקן, אתה לא יכול יותר ללכת. אז אמר לה אחד התלמידים שלא תלך לשם, אמרו לו, כבוד הרב, לא בדיוק כמו בישיבות. אמרו לו, אתה מדבר כמו בישיבות, אני אספר לך איך התחיל השיעור הזה.
אז זה היה אחד הדרכים שלו הייתה להגדיל תורה, באמת היה מסע הנפש ללכת אל אמת תורה. אני אומר לכם, מי שזיהה את הגדלות שלו, הראשון היה חמי צדקה. חמי צדקה היה גאון בחינוך. הוא ידע שהוא מחנך, ואני מספר לכם אחרי שנים, ראו איך הספרים שלו פועלים בכל עם ישראל. יהי רצון שזכותו, תגן עלינו, תגן עליכם, תגן על הילדים שלכם, תגן על דור ההמשך של עם ישראל, שיזכו להגדיל תורה ולהגדיל תורה.